שלום וברכה מוריי ורבותיי, בתי אבות פונוביץ' שהוקם על ידי הרב כהנמן היו מכילים בתוכם בין היתר את יתומי השואה לאחר סיומה של השואה הארורה בגרמניה. ביום מן הימים הגיע למקום ילד קטן חדש. הרבנית מונק קיבלה אותו, ובסוף היום הגישה לו פיג'מה חדשה, בגדים חדשים, ואמרה לו כנס להתקלח ותלבש את הפיג'מה. הוא אמר לו שהוא לא מעוניין ועלה על יצואו עם בגדיו ועם הנעליים. לאחר כשבועיים בהם מנסה כבוד הרבנית לשדר אותו להתקלח ללא הצלחה, היא קראה לאברך ששימש כפסיכולוג במקום וביקשה ממנו לסייע בעדה לגרום לילדון להתקלח. הוא ניסה את כוחו ללא הצלחה. יחד הם פנו לראש המוסדות הרב כהנמן וביקשו את עזרתו. הרב כהנמן ניגש לילד, התחנן בפניו שיועיל להתקלח. הילד לא אהבה להיכנס להתקלח. בלית ברירה החליטו השלישייה שצועדים יחד עם הילד לביתו של החזון איש. הם הגיעו לחזון איש, אמרו לו כבוד הרב, הבחורצ'יק כבר שבועיים לא מוכן להתקלח, בגדיו שחורים משחור, ריח צחנה עולה מגופו. מה יש לכבוד הרב לומר? שואל אותו החזון איש, בני יקירי, מדוע אינך מוכן להתקלח? אמר לו הילד, בכל מחנות ההשמדה ומחנות העבודה שהייתי הבטיחו לי שיחזירו לי את הבגדים, מעולם לא יחזירו לי. עד שאבא שלי ואמא שלי לא יבואו לכאן וישמרו עליי באמת, אני לא סומך על אף אחד, ולכן אני לא מוכן להיפרד מהבגדים שלי. זה הדבר האחרון שנשאר לי. הרב כהנמן שמע הזאת, יצא מהחדר ופרץ בבכי. החזון איש אמר לו, אבל הרבנית מונק מבטיחה לך שהיא תחזיר לך את הדברים מיד לאחר המקלחת. אמר לו הילד, כבוד הרב, אני לא סומך על הרבנית מונק. ומה אתה אומר על האברך הזה? הנה, הוא מוכן להתחייב שיחזירו לך את הבגדים. גם עליו אני לא סומך, אמר הילד. ואולי הרב כהנמן, שהוא ראש המוסדות, הרב הגדול ביותר בבניין הזה, מה דעתך שהוא זה שיתחייב לך שבגדיך יחזירו לך מיד לאחר המקלחת? הסתכל הילד בתוך עיניו של החזון איש ואמר לו, אני לא סומך גם על הרב כהנמן. החזון איש ניסה כמוצא אחרון ואמר לילד, אולי אתה סומך עליי ואני אתחייב לך שבגדיך יחזרו אליך מיד לאחר המקלחת? הרהר הילד שניות ספורות ואמר, כבוד הרב, אתה מתחייב לי באמת? אמר לו החזון איש, מעולם לא שיקרתי. באותו רגע הודיע הילד שהוא מוכן לסמוך על החזון איש ולהתקלח עם הבגדים שלו יהיו ברשותו של כבוד הרב עד לאחר המקלחת. הרבנית מונק יצאה לבית היתומים וחזרה תוך 10 דקות עם פיג'מה בסט בגדים חדש. הילד נכנס לחדר פנימי, הוריד את הבגדים שלו, החזיר אותם לידיו של החזון איש והסביר לו, אלו הגרביים, זה הטלית קטן, זו החולצה ואתה אחראי לשמור עליהם. מיד כאשר הוא יצא, אמר החזון איש לרב כהנמן, בוא נהיה אנחנו האבא והאימא של הילד הזה. הם לקחו את הבגדים, ישרו אותם במים ויחד במו ידיהם כיבסו אותם. האברך הצעיר שהיה לי מינם ביקש לעשות זאת במקום שני הרבנים המבוגרים, אבל הם לא הסכימו להעניק לו את הזכות הזו. רק לאחר שצחצחו את בגדיו ותלו אותם על החבל, הגיע הילד ושאל, היכן הבגדים שלי כבוד הרב? אמר לו הרב, הבגדים שלך עכשיו נשארו כאן בגלל שהם אמורים להתייבש. אתה הלילה ישן בביתי ומחר הולך יחד עם הבגדים חזרה למוסדות פונוביץ'. מוריי ורבותיי, הסיפור הזה מעלה דמעות בעיני כולנו, זיכרונות קשים מתקופות אפלות בעם ישראל. אבל אנחנו צריכים להסתכל טוב טוב ימינה ושמאלה ולבדוק אם אין יעדים כאלו גם בימינו. אם אין כאלו שלא הרווחה הכלכלית חובטת בהם, אלא הרווחה הנפשית. האם אין כאלו שהאבא והאמא שלהם לא מתנהגים איתם בלי כוונה, או חלילה וחס אפילו אם בצורה של יתומים בחיי אביהם? האם אין מישהו שזקוק לעזרתנו? כי בעוד עשרות שנים נשמע כולנו על אותם אנשים שעברו לידינו כילדים קטנים ולא שמנו לב לכך. כל אחד פוקח עין ימינה, פוקח עין שמאלה ומנסה לעזור ליתומים שמסתובבים בינינו, וכך נזכה יחד לייצר דור חדש וגדול ומוצלח יותר שכולנו ללא יוצא מן הכלל נהיה בעלי חלק משמעותי בו. ברוכים תהיו.